הדאגה הגדולה יותר היא לא אם אנחנו צריכים להכין עוד אוגדות מול סוריה, אלא האם אנחנו צריכים להכין עוד אוגדות מול מצרים. או, וזאת הייתה השאלה הבאה שלי. האם מצרים תהפוך להיות אויב? שמע, שמעתי את טנטאווי ודי נבהלתי. וטנטאווי נחשב כאילו הוא בעדינו. הוא זה שמדבר עם ישראל, כן. יכול להיות שזה אולי מהפה החוצה כדי להראות שהוא גם הוא, אתה יודע, חובר לרצון העם, איך שהגדיר את זה שם אחד המנהיגים, חובר לרצון העם. אבל שמעתי את מה שאמר ליברמן, האמת לא הבנתי על מה הוא התרגז טנטאווי, מה הוא אמר? שמצרים, או בוא נגיד, סיני הפכה למקום שבו שולט המערב הפרוע. כמויות אדירות של נשק זורמות לשם, זה נהיה מקום שממנו פועלים גם אל-קאידה, גם הג'אד האיסלאמי, וכולם פועלים במטרה אחת, לפגוע בישראל. בחבירה עם החמאס, יש לנו כאן משולש מאוד מאוד מסוכן, ומצרים שלא יכולה להשתלט על מה שקורה בחצי האי סיני, עומדת מנגד, וכמעט ולא פועלת. ואמר ליברמן, אנחנו צריכים להיערך. וטנטאווי אמר, נשבור את הידיים והרגליים שמי שיתקרב לסיני. מה אתה אומר על ההצהרות האלה? ליברמן צודק, ומה שהוא אומר זה בלשון המעטה, כי השינויים שמתחולים בסיני באמת מדהיגים. סיני הפך להיות שטח הפקר, ואיש הישר בעיניו או העקום בעיניו יעשה שם, מפשע מאורגן ועד פעילות טרור גלויה ובוטה. סיני הפך להיות לא רק מחסן הנשק של החמאס, אלא גם שטח האימונים שלו, ולא רק שלו. ולכן, ופה ראוי להקשיב לאגיפטולוג אחר שלנו, לפואד, פואד בן כן. אליעזר, פואד שאומר, צריך להתכונן. מצרים מתכוונת להיות אויב של ישראל. ולכן צריך להיערך לזה, ופה ההיערכות בלוח זמנים לא קצר, זה לשנות את סדר הכוחות של צהל. אנחנו צמצמנו את סדר הכוחות של צהל. דובר על הקמת אוגדות דרום. נכון, מה שקיצצנו. מה שהיה בזמנו ואנחנו הורדנו. זה טוב? זה לא טוב, אבל זה מה שיש. אי אפשר להתעלם מזה.